אנחנו חונכים הבוקר את פארק המסילה. אז יש לנו כאן שביל אופניים, יש לנו כאן שביל הליכה וריצה, יש לנו כאן עצים, שתילים, ספסלים, עמודי תאורה חדשים. יש לנו כאן בראש ובראשונה עירוניות בריאה. אנחנו חונכים היום את הפרויקט הזה, פרויקט שביל האופניים בפארק המסילה. וזה קילומטר אחד, אבל זה קילומטר אחד מתוך מכלול הרבה יותר רחב פה בעיר, פלוס נגזרת של פרויקט שנקרא מטרופן, שלמעשה המטרה שלו היא לחבר גם את הקריות, וביניהם את קריית מוצקין, למטרופולין חיפה. כל אלה ביחד ייצרו פה רשת שבילי אופניים בהיקף של כ7 קילומטר סך הכל. התשתית הזאת גם אנחנו מקפידים להקים אותה בסטנדרטים איכותיים, בצורה כזאת שהיא תהיה בטוחה לצד הולכי הרגל, והדבר הזה בהחלט ישפר פה את התנועה בעיר. קריית מוצקין עיר מתפתחת, עיר גדלה, ממוקמת במקום אסטרטגי, ים, שזה בכלל משהו גדול וענק, רכבת, עם תחנות רכבת, הנה, תחנת רכבת שאנחנו רואים פה מטרוניות שנוסעים, אבל כל זה בסופו של דבר צריך ליצור את החיבוריות, והחיבוריות זה שביל אופניים, זה שביל הליכה וגישה נוחה לדברים האלה, וזה מה שיוצר לנו את החיבור. זה אחד הפרויקטים אולי הראשונים שאנחנו עשינו פה, וליוצר את החיבוריות הנדרשת כדי שמי שאין לו את הרכב או שלא רוצה לקחת את הרכב, כי זה באמת לא נדרש, כי הוא מאוד קרוב לתחנה, קח את האופניים, את הקורקינט, או שילך ברגל בצל האקליפטוסים ויגיע לרכבת. רואים את זה כמשימה ציונית, כמשימה חשובה מאוד, גאים על זה שאנחנו לוקחים חלק במאמץ הזה, ומאחלים לעיר ולתושבים שלה הרבה מאוד הצלחה וברכה.